אין לך קקי? יאללה. אהלן, סלאבה בייטמן, קטגוריית מאסטר 35-39 וגם קטגוריית עילית, ערפה 2026, אבן 2. AB. קרוספיט סופר דרייב. יאללה. פה יש לנו מטר וחצי. מטר וחצי מהמכונה עד לוולבול. וולבול של 20. 20. המטרה היא בקו האמצעי של הריבוע. תראה לי קודם כל תראה לי את העיגול. מה-0 עד ל-3.05. זה הבא. העיגול העליון אנחנו צריכים. תשים שאנחנו נראה, תשים עיגול הקיר. 0 עד ה-3. יש לנו מכונת קונספט 2. יש לנו מכונת קונספט 2. זה מאופס. 0. כן. את המרחק בין המכונה לזה. כן, סילמנו. בוא, יבגני. תמשיך, אני צריך להוציא אותם איגנציו, צלם מפה מטר, לא, איגנציו. זה שלא זה הרשמי, נכון? שלא זה הרשמי, וגם פה. גם פה זה צריך, לא? הוא צילם את זה. מטר וחצי. עכשיו, יאללה. יאללה, תנו לי את שני החברות. איפה המטר? קצת. זה העיקרי. בסדר, זה מספיק טוב, ואז אחרי זה... טיפה נזיז את זה, יופי. עכשיו, אני אראה שזה פה, בכל מקרה אני אגש בשביל להראות שזה 0. רק עם זה. רק עם זה? את זה, כל עוד שהוא זז, זה בסדר. אם הוא לא זז, אז את צריכה לעשות. אתה רוצה זה, לשים לו זה? Film идет. Сейчас вон Юрик пошел это. יש לי 15, כן? עשיתי 15 על שניהם. סלאבה, אתה מוכן 15 שניות? מאחורי הקו, לא? או שככה? ככה? ככה. 10. 5, 4, 3, 2, 1, גו! אני לא יודע כמה הוא עושה. 22. 25. 9.
אומניצ'קה. 2.5 דקות, סלאבה. יאללה, ארי. Давай, умничка, ты умничка. סט אחרון. במצלמה רואים שהמכונה מאופסת, אורי. אני רואה פה שהמכונה על אפס, אז לא להתקרב. את רואה את המספרים? אז אין בעיה. נבדוק שזה מראה. מראה. קטע. Есть калории. молодец, зай. תדי להתיישר. תודה. Молодец, зай, еще 50, умничка. יופי, תדי. Давай, еще половина, зай. אורי, שאני אגיד לך, תיקח את זה ופשוט תתקרב שבמצלמה הזאת יראו, אני אגיד לך מתי, כאילו לצלם את הסוף, שיהיה לי גם פה וגם פה. Давай, за еще 30. Давай, давай, зай, давай, выиграй время, выиграй время. לא להגיע לאדום, לא להגיע לאדום. תבחרו פה, אל תתקרב. יופי, סלאבה, יופי. 10 דקות, יופי. לא תתקרב. אורי, קח מצלמה, תצלם לי את הסוף.
יופי. סופי. יאללה, לזוז, להזיז רגליים. לא לגעת בחמור. יש לך זמן, אבל ב-9 אתה נכנס ל-60, אתה לא מחכה. Слава, ты красава, умничка, умничка. סידרת את זה שרואים את המות? בטח. טיפה הזזתי את זה הצידה. Тебе воды дать? בבקשה, אתה רואה שלך? למה? תסתכל למעלה. תסתכל למעלה, זה הזמן שלך. Зая, войди, а куда ушел? לא לצאת מהפריים, סלאביק. לא לצאת. הוא שם קו יצא פה. בסדר, אז בואו נסובב את זה, ככה שרואים את המות, אבל הוא יכול לזוז. כן? תני לו עוד טווח כאילו לזוז. בכללי, כן, עושים עוד פעם סיבובים, גם לך, גם לא. תמיד ככה. ואז לא רואים את הוונבון. לא, רואים. Все, 9 минут, ты можешь трогать мод. יאללה, סלאבה, יאללה. לא לבזבז זמן, אנחנו רוצים להגיע למשקלים יפים היום. יאללה. יאללה, ישר, תן לי בשיחה יפה. יופי, קל. יאללה. Умничка. Умничка! לעמוד עד הסוף. יופי. ז'ניה, שיתיישר בסוף, לא לזרוק ישר. הוא עשה את זה. לא, אבל עכשיו שזה יהיה קצת יותר כבד שלא יזרוק. בסדר. אני בלחץ יותר מאשר שאני עושה את זה. אני בלחץ יותר מאשר שאני עושה את זה. זה למעלה. שיחה חזקה. קל. קל! קרסבה!
לצמצם במשקל הזה. המשקל הזה בראש שלך אחד הרם, אתה נותן את הכל. אתה חייב לעבור אותו. הכל. למה? הכל, אתה נותן הכל. חזק. נעשה קצת אני עושה. למה לקחת את הזמן? למה? לקחת את הזמן. בניסיון אחד וזהו. מנוח כמו שצריך. ככה והכל, חזה למעלה! עולה! יש לך זמן, יש לך זמן! תקום, תקום על הרגליים! 15 שניות! אתה נכנס עוד פעם! למה זה שלך? למה זה שלך? יאללה, קאנה, 5 שניות תיכנס! מה יסוף? למה חזק? Slava, ты красава! כל הכבוד. 117,5? אני באה, אני הולכת. בואי איתי ביחד. זוז. טוב, זה עלה, זה עלה. הנה, בבקשה. זאת 2.5. 2.5 עלה, 1.25 עלה. זה לא, וזה זה לא. לא עלה. זה לא עלה. יאללה. אוקיי. 5 עלה. 10. 10 עלה. עוד 10 עלה. ומות. ו-20. דמות. ומות. יש צד שני? כן. הנה, 2.5 ו-1.25 שעלה. זה לא עלה. זה לא עלה. ככה, 5 עלה. 10 עלה. 10 עלה. ו-20. 20, ותזיז אני אראה את המות. איך היה? מעולה.